במושב הדין. והפעם על בוררות מומחים בשניים. בוררות מומחים בשניים הינה הליך בוררות חדשני המתנהל בפני שני בוררים. האחד עורך דין בעל התמחות בתחום הסכסוך, ובורר נוסף שהינו מומחה בתחומו, רואה חשבון, מהנדס, שמאי ועוד. הבוררות בשניים נותנת מענה יעיל ומקצועי ואפקטיבי למגוון סכסוכים מקצועיים. סכסוכים כלכליים, אגב השתלטות עוינת, הכרעה בסכסוך שותפים המחייב בחינת הערכות שווי, העברות כספיות, טענות מעילה וכדומה. סכסוכי יזם קבלן על שינויים, תוספות, לוחות זמנים, ליקויים ועוד בפרויקט בנייה. סכסוכים בפרויקטים בתחום תמ"א 38-1 או תמ"א 38-2. סכסוכים עסקיים מורכבים לרבות בעסקים משפחתיים. פירוק שיתוף במקרקעין הכרוכים בחוות דעת שמאים וסכסוכי תשתיות, רכבת קלה, תחנות כוח ועוד. כמו כן, הכרעת הסכסוך תיעשה במשותף בפסק בוררות אחד. במקרה של מחלוקת בין השניים, דעת הבורר המשפטן תהא המכריע. הבוררים עשויים לחלק משימות ביניהם ולהביא להתקדמות מהירה יותר בפתרון הסכסוך, תוך שמירת בקרה הדדית, קבלת החלטות משותפת ומקסום משאבים במטרה להביא את הסכסוך לסיומו המהיר. בשונה ממינוי של מומחה רגיל בבית משפט או על ידי בורר יחיד, הרי בבוררות בשניים, שני הבוררים רשאים להיות בתקשורת רצופה ומכריעים בסכסוך תוך הפריה הדדית.